در و در بوستان כמו סוג של תפילה בשבילי. זה פותח עולמות פנימיים, וגם העניין של ההקשבה. ללמוד להקשיב. אנחנו מנגנים סגנונות נרחבים ממרכז אסיה, טורקיה, איראן, אזרבייג'אן, ויש אפילו קטע אירי. מלודיה עם מלל מתהילים. אנחנו מרגישים שזה איזשהו ניצוצות שקשורים למשהו מההיסטוריה שלנו. כמו שחר יפה כלבנה ברא כחמה איומה כנגלו. I'd like to introduce Diwan Saz.